ערב טוב. ערב טוב למחנה השלום שיצא לרחוב. ערב טוב לאלפים שהגיעו לכאן היום מול המלחמה ומול השנאה ומול ההסתה ומול הגזענות ומול ההשתקה. ואנחנו הגענו לכאן כדי לומר בקול ברור וצלול, יש דרך אחרת. ויש בישראל ציבור שרוצה אותה. חברות וחברים, החודש האחרון היה עמוס ברגעים איומים. הוא היה עמוס בתמונות קשות. מי לא נשבר ליבו כשהוא שומע את הילד אורי על קבר אביו אומר, ואני האמנתי שאתה סופרמן. ומי לא נשבר ליבו כשהוא שומע על האבא הפלסטיני שמחזיק את ילדו ההרוג ואומר, תתעורר, תתעורר, קניתי לך צעצוע. כל כך הרבה תמונות של הרוגים ושל פצועים בעיתונים, ברשתות, ובכל תמונה יש אדם, ולכל איש יש שם, ולכל איש ונער ונערה ואישה שנהרגו במלחמה הזאת. יש אימא שגידלה אותו כמו פרח, ויש אבא שדאג לו בכל רגע שהוא איחר, ולרבים מהם יש ילדים קטנים שכל כך רצו לחבק אותם בידיים הקטנות שלהם. ואני שואל אתכם, תחשבו באמת לרגע, האם טיפה אחת של דם שנשפכה בסיבוב האחרון הזה את באמת הביאה אותנו למקום יותר טוב? סרט האימים שאנחנו חיים בו, חברות וחברים, כמה כואב להגיד, אבל זה סרט שכבר ראינו בו. אפילו אני לא זוכר את שמות כל המבצעים בעזה, אז אני אקריא לכם אותם מההתחלה ועד היום. זה התחיל בגשם ראשון, אחריו גשמי קיץ, אחר כך מבצע ענני סתיו, חורף חם, עופרת יצוקה, עמוד ענן, צוק איתן, ובכל פעם, חברות וחברים, אותם דיבורים, אותה התלהמות, נכניס, נפציץ, נהרוס, ובכל פעם אותן תמונות של אזעקות וחוסר ביטחון בישראל, וגם אצלנו הרוגים ופצועים, ובעזה המון הרוגים ופצועים והמון הרס. אז מה הם אומרים לנו? אחרי שפעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם הדבר הזה לא עובד, הם אומרים לנו, בוא נעשה עוד באותו דבר אבל יותר חזק. בנט הכובש וליברמן המחרים. אבל אתם יודעים, מדברים על בנט וליברמן, על מי שבאמת צריך לדבר זה על נתניהו. תראו, יש לי הרבה מה להגיד על נתניהו, אבל אני מצאתי שמישהו ניסח את זה יותר מדויק, אז אני אקריא דברים בשם אומרם. את הטקסט הזה כתב אתמול יוסי שריד, והוא אומר כך: לאחר 8 שנות כהונה, עכשיו זה ברור, אם בנימין נתניהו לא נגיע רחוק, גם לא קרוב. אולי האמנתם לרגע שעיתון הרחיק אותך לטהרן, אך בשג'איה התעכבנו. נכון, הוא חשש מהפעולה הקרקעית, אבל מהשלום הוא מפחד יותר. הרי במלחמה נופלים אנשים וזה סוף החיים שלהם, ואילו בשלום נופלות ממשלות וזה באמת סוף העולם. אז למה לקחת סיכונים מיותרים? עוד מעט ישוב המצב לקדמותו
ומעולם הוא לא היה יותר טוב, כי מימים ימימה וגם לא יהיה. אבל לו גילה נתניהו את אבו מאזן במוקדם ולא נזכר בו במאוחר, לו ראה בו מלכתחילה בעל ברית ולא אויב, ואלמלא קרא נתניהו בור מדיני עמוק, לא היה הבור מתמלא כעת מחוליית דמים, והמלחמה הכי צודקת במרכאות כפולות לא הייתה צריכה להוכיח בכל יום את צדקתה. רק תותחים מאירים את נתניהו משנת ארבע העונות שלו, וכשהם משתתקים, מיד הוא חוזר להתנמנם על מיטת האיסויים של הסטטוס קוו. אבל חברות וחברים, אנחנו הגענו לכאן כי אנחנו גם מבינים שמה שבאמת התפוצץ זו אותה אשליה של סטטוס קוו, שבו הפלסטינים חציים תחת כיבוש בגדה וחציים במכלאה בעזה, ויש מי שחושב שהנורמליות בישראל תימשך. הבועה הזו התנפצה. אנחנו צריכים להבין שאת הדבר הזה צריך להחליף בדרך אחרת, דרך של יציאה מהמשבר ומהחורבן הזה. אז מה צריך לעשות עכשיו? אני אומר לכם מה אמרתי לפני חודשיים בכנסת. ממשלת הפיוס הפלסטיני איננה איום, היא הזדמנות. היא כתובת מוסכמת על הפלסטינים בגדה ומרצועה, ואיתה צריך לדבר, באמת לדבר, על שלום, על שלום של צדק ועצמאות לשני העמים. גם כדי להגיד לא להסתה, לא להפחדה, כי אנחנו לא מפחדים, לא לשנאה ולא לגזענות. למרות שהמשטרה ביטלה את ההפגנה לפני שעתיים והחזירה את האוטובוסים שהגיעו, שיצאו לדרך מכאן מהגליל, ורבים מחברינו הערבים לא נמצאים כאן, אבל כמה מהם כן נמצאים כאן, והשותפות הזו היא המפתח לעתיד שלנו. השותפות, העמידה המשותפת של יהודים וערבים שמסרבים להיות אויבים. וקולם של האלפים פה בתל אביב היום הוא קול לא רק של מצפון, לא רק של היגיון, הוא גם קול של תקווה, הוא הקול